אנחנו בדיזנגוף תל אביב, אני ושירה, עם חוסר סבלנות, רוצה ללכת לטייל. אוי, יאללה, בואי נטייל. איפה את רוצה ללכת? הנה, אנחנו פה בדיזנגוף תל אביב, מדהים. מטיילים. מה את מפחדת? תביא יד. טוב, בואי נלך לטייל שם. ילדה מפחדת מציפורים. דיזנגוף, תל אביב, הכל עמוס, מלא אנשים, חי, בילויים, בתי קפה, קזינו, יושבים בדשא, מטיילים, חיים, עולם אחר. אין מילים, באמת. בתי קפה מפוצצים, יום שבת, מחכים בתור. לא יודע אם יהיה מקום בשבילנו לשבת בבית קפה. את רואה? את רוצה לחכות בתור לשבת בבית קפה? תור עמוס. פשוט עמוס. וואו, כמה אנשים, כמה אנשים. מה יהיה? מה את אומרת? אה? חי, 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 חיים פה, חיים פה בתל אביב. חי, חי, חי. יום שבת, עמוס, מפוצץ, אפס מקום. רבותיי, חוץ לארץ. באמת, ניו יורק. ניו יורק. אתה צוות. פה, בוא נשב פה, יאללה, בואי, שבי פה. בואי, שבי פה. יאללה, בואי שבי פה. מה, את לא יכולה לעלות על הכיסא? עד כדי כך? אני מניחה מדי. די. נשב, נשתה איזה בירה טובה. והצלחת? הצלחת לשבת על הכיסא? יפה. מה? תראו איזה כיסא גבוה. אני צריכה לעלות על הכיסא, אז היא צריכה להיות באמת 2 מטר. נכון? אז בואי. בואי נלך